דברים לדעת, אדם שיודע לשמור עצמו. האיש הזה הוא שמור אצל הקדוש ברוך הוא. מוראיכם וחיתיכם יהיה על פני כל חיית השדה. כשאדם שומר את עצמו, הוא שמור. חס ושלום, האדם שמחפיר את עצמו, הוא מופקר. רבותיי, צריכים לדעת, הניסיון הזה הוא הניסיון הקשה ביותר עלי אדמות, ובפרט כשאדם יודע שהוא מוצלח ורוצים אותו. רבותיי, לשמור את העיניים זה עבודה, לא קונים את זה ביום אחד, יש כאלה מתייאשים. מה אתה חושב ביום אחד שומרים עיניים? לאט לאט, יש כאלה שכבר שמרו את העיניים, הגיעו לשמירה ועוד פעם נופלים. עוד פעם קמים, עוד פעם נפל בנפילה אחת, אז הוא רואה את עצמו לגמרי ואומר, חלס, אני כבר לא אוכל יותר. שטויות והבלים, רבותיי, זה עבודה של יום יום. ותגידו לי את האמת. כולם אומרים, תן לה, אני שואל, מי רוצה להתחתן עם בנות שהן פרוצות ועושות מה בא להן? הבחורים מסתובבים איתם כל הזמן. כשמגיעים לחתונה, תתחתן איתה. אתה עושה צריך לקחת לעשות בשביל החתונה הזאת. אני צריך מישהי מבני ברק. ומאיפה אתה? אור יהודה. איך ידבק זה עם זה? אבו לבן סנדר עם בני ברק לא הולך. הוא רוצה להיות בחר בת שלם, והוא רוצה חסידה תאומות העולם. חסידה עם רגל אחת אני יכול להביא לך. אבל איך יתפר זה מול זה? תגיד לי אתה. היא תרצה אחד כמוך. יש כאלה, רבותיי, מחפשים מזכירה למשרד, קודם כל, אם היא לא מזכירה לו את היצר הרע, היא לא מזכירה. כך בוחרים היום מזכירות לצערנו הרע, וכך אנחנו נראים בושה וכלימה. תסתכלו איך הרחוב שלנו נראה. תסתכלו איזה רמות מגיעים הבחורים, איזה רמות מגיעות הבחורות. הבחורות נהיות חצופות. איפה העדינות של בת ישראל? תראה בחורה מעשנת לה סיגריה, איזה פוזה יש עליה, כאילו היא גבר. מה? אתה רוצה כפה? איזה דבר זה? זה לא יאומן, איפה העדינות? זה מגעיל זה, איפה הערך נפל? איפה נפלו הבנות, רבותיי? זה פשוט נורא והיום. אני אומר לכם, בית ספר, בפתח תקווה, בנות שרפו עם בדילים של סיגריות גוף של בחורה מכף רגל עד ראש. התנהגות, אי אפשר להאמין שזה בנות. בנות עושות כאלה שטויות. היום הולכים עם טיטולים, היום צריך לפתוח ברחוב ישיבת מלביש ערומים. דחוף לפתוח ישיבה כזו. כולם הולכים בלי כלום. בושה, גועל נפש, ואני לא מצליח להבין איך פעל. נשוי נותן לאשתו ללכת ככה. כולה, הכל פתוח. מה זה מזנון? מה זה הצעת הגשה? זה למכירה? זה חלון רעבה? זה מצחיק אתכם? אני מדבר בכוונה ככה שתבינו למה? למה אישה, למשל, מישהו מספר לי, הרב, הסתכלתי על מישהי, אומרת לי, רוצה תמונה? למי מתעצבנת שמסתכלים עליה? אני רוצה להבין. אם את הולכת ככה ולא רוצה שיסתכלו, אז למה את הולכת ככה? ואם מסתכלים, אז מה את מתעצבנת? תראו את הבחורים ברחוב. איזה אוטו יפה. גג נפתח, 18 רמקולים בכל צד. סב מאחורה, ואיזה שירים הוא שומע? שירי דיכאון, איפה אתה? אני כל הזמן, אני אומר, מה זה ריבונו של עולם? מה, תשעה באב כל השנה? כל הזמן בוכי. אני מת, את מתה, תמותי, תמות ביחד, נקבר, לא יודע מה, איזה שירים,
חנך את הילדים שלך בצניעות, חנך את הילדים שלך בטהרה, חנך את הילדים שלך בקדושה, חנוך לנער על פי דרכו גם כי יזכיר אסור ממנה, יהיה לו עדינות, יהיה לבת עדינות, היא תראה בת ישראל כשרה, היא תהיה בישנית, היא תהיה עם ערך כלפי עצמה, הוא ודאי תשמר מאחרים. בפרשיות האחרונות ראינו יוסף הצדיק. למה שמו של יוסף נקרא יוסף הצדיק? אומרים חז"ל, כל מי ששומר את עצמו בקדושה ובטהרה נזהר מלטמא את עצמו, חס ושלום בר מינן אינו משחית זרעו לבטלה על הארץ, אינו מטמא לביות אסורות, אינו נמצא בכל מיני עניינים של זימה וניאוף. האיש הזה קדוש שיאמר לו. ביהודה הנשיא נקרא רבנו הקדוש, אומרת הגמרא, מעולם לא הריד ידו מתחת לחגורו. צריכים לדעת, אדם שיודע לשמור עצמו. האיש הזה הוא שמור אצל הקדוש ברוך הוא. מוראיכם וחיתיכם יהיה על פני כל חיית השדה. כשאדם שומר את עצמו, הוא שמור. חס ושלום האדם שמפקיר את עצמו, הוא מופקר. ויישם משה מלכאין אות לבלתי יקות אותו כל מוצאו. אדם מבריאתו, כתוב במדרש זוהר הקדוש מביא, שכאשר נולד האדם יש לו וצאצאיו חתם באות ברית קודש, יש לו חתימה על אות ברית קודש שלו. זה כמו המזוזה של גופו של האדם, יש לו בצאצאיו חתם בעוד ברית קודש. כשהאדם נולד כתוב לו שין ודלד על ברית המילה שד, וכאשר עושים פריעה, ברית מילה ופריעה, מגלים את היוד בעטרה, נהיה שם שדי מלא, שין דלד יוד. יהודי קדושתו מתחילה משמירת הברית. כאשר אדם נזהר ונשמר, זה לא ניסיון קל רבותיי, זה הניסיון בה הידיעה של כל הדורות ובפרט של דורנו אנו. יוסף הצדיק לא לחינם נקרא צדיק, וצדיק יסוד עולם. איך הוא נהיה צדיק? על ידי היסוד, והוא מחזיק כל העולם כולו. יוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל עם הארץ. מי ששומר בריתו ראוי לזון כל העולם כולו בזכותו. היסוד של ברית, ברית קודש של האדם רבותיי, זה למעשה כל היהודי כולו. ולצערנו ולבושתנו ולכלימותנו, רבים רבים אינם יודעים כמה העוון הזה חמור. סוחטי הילדים, כך מתבטא המדרש, כך אומר הפסוק, תחת כל עץ רענן. סוחטי הילדים, אל תקריא סוחטי אלא שוחטי הילדים. בר מינן, הדבר הזה הוא חטא חמור מאוד. וירע בעיני השם אשר עשה עונן וימת גם אותו. ויהי ער בכור יהודה רע בעיני השם וימיתהו השם, אומרים חזר שהיה משחית דרכו את זרעו על הארץ. רבותיי, כמה שיהודי שומר עצמו יותר, האדם הזה קדוש יאמר לו. יוסף הצדיק היה במצרים ערוות הארץ, המקום ממחי מושחת בעולם מבחינת זימה וניאוף, מצרים שטופי זימה הם, ויוסף הצדיק שומר את עצמו, ילד בן 17 שנה מבחינת פוטנציאל רבותיי, הוא נמצא הכי גבוה בסולם, האיש הכי יפה עלי אדמות באותו אזור. אבל יוסף הצדיק שומר את עצמו, יוסף הצדיק נזהר, יוסף הצדיק יודע שכל כולו תלוי בברית קודש. רוצה האדם להישאר קדוש וטהור ולא ישמור את מחשבותיו, לא ישמור את עיניו ממראות אסורות. העיניים רואות, הלב עומד, כלי מעשה גומרים. זה שרשרת. אם אדם לא רואה, הוא לא יכול לרצות. אדם לא יכול לרצות עכשיו משהו שהוא לא ראה אותו. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוות השם. מה קשור תזכרו? אם לא, לא תוכלו לזכור את מצוות השם, כי כל המוח שלכם יהיה שטוף בזבל והבל. רבותי, יוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל עם הארץ, ילד בן 17 שנה יפה תואר ויפה מראה.
האחים שלו מכרו אותו, האחים שלו הצדיקים שבטי ים מכרו אותו, הוא כבר לא ליד אבא שלו ולא ליד אמא שלו, אמא נפטרה, הוא נותק מאביו בכוח, האחים שלו שנאו אותו והשנאו אותו יחד ולא יחלו דברו לשלום, ועשו בו מעשה שלא יעשה לכאורה, לקחו אותו להרוג אותו ובסוף לבור ומשם למחירה ועוד מחירה שמגיע לפוטיפר. מה היה צריך להגיד? זה דתיים, זה תורה, עזוב אותי, אני לא רוצה כלום, יאללה הגעתי למצרים, פה יש לי הצלחה, חביבי בעל הבית שם אצלי את המפתחות, הכל הולך טוב, חלס, בוא נתחיל חיים חדשים. תראה איזה אין אני, תראה איזה מצ'ו, מצ'ו, פצ'ו, צ'צ'ו, חביבי, אין אני, אני גבר, אני, כולם רוצים אותי. רבותיי, היופי של יוסף זה משהו לא נורמלי. בנות צעדה לשור, הבנות היו הולכות על החומה של מצרים וזורקות על יוסף עגילים, טבעות, שרשראות, שמידים מזהב, תרים את העיניים, ויוסף לא מרים את עיניו. רבותיי, צריכים לדעת, הניסיון הזה הוא הניסיון הקשה ביותר עלי אדמות ובפרט, שאדם יודע שהוא מוצלח ורוצים אותו. והיא אחר הדברים האלה ודיסה אשת אדוניו אל יוסף למור שכבה עמי. אומר המדרש בתנחומה, שראה שהוא מצליח ואדוניו נתן לו את המפתחות, אמר, מה לי בכל אשכח את ביתי ואת בית אבי, התחיל אוכל, שותה ומסלסל בשערו. אמר לו הקדוש ברוך הוא יוסף, אביך מתאבל ואתה מסלסל בשערך, אוכל, שותה, הרי אני מגרה בך את הדוב. מיד ויחר הדברים האלה, איזה דברים? סלסולי השיער. ותישא אשת אדוניו את עיניה אל יוסף לאמור שכבה עמי. אומרים חז"ל, רבותיי, מיד בא אליו דמות דיוקנו של אביו ואמר לו, יוסף, רצונך שתהה בין אבני החושן ויכתב שמך ושמך בין השבטים, או שמא תהיה רועי זונות, שנאמר, ורועי זונות יאבד הון ובעד אישה זונה עד כיכר לחם. רבותיי, תדעו לכם, מי שבר מינן מקלקל עצמו מעט, מתקלקל הרבה, הוא מקלקל ממונו, הוא מקלקל נשמתו, הוא מקלקל חייו. האדם הזה הוא לא שמור, לא בפרנסה ולא בכלום, הוא יכול לעשות סלטות באוויר. צריך לדעת, קדושת היהודי, הגדר הראשון זה קדושה וטהרה, להיות מוקף בצמיד פתיל, לכל כלי פתוח אשר אין צמיד פתיל עליו תמה הוא. צריך להיות סגור, גן נעול אחותי חלה, גן נעול מעיין חתום, נשמרו את עצמם. רבותיי, הקדושה של היהודי היה הקדשה היא בעיניים על הדרך. אדם ידע לשמור עצמו בקדושה ובטהרה. איפה זה? קודם כל בדרך. מה זה בדרך, רבותיי? אם אדם שומר את העיניים שלו ונזהר ולא מסתכל לכל מקום, יש כאלה הם כמו וישירים. מה זה שם? מה זה שם? וואי, מה הפסדתי? איזה פצצה. מחפש פצצות. הוא נהיה גלי, מוקשים הוא נהיה. הוא מחפש פצצות כל הזמן. וזה יש לו להתפוצץ עליך איזה משהו. רבותיי, נורא והיום, הסקרנות הורגת. אתם יודעים? יש כאלה, מעניין מה זה? מה מעניין? לא מעניין כלום. אל תהיה סקרן. רבותיי, להשתדל, אני לא אומר שזה קל, רבותיי, לשמור את העיניים זה עבודה, לא קונים את זה ביום אחד, יש כאלה מתייאשים. מה אתה חושב ביום אחד שומרים עיניים? לאט לאט, יש כאלה שכבר שמרו את עיניהם, הגיעו לשמירה, ועוד פעם נופלים. עוד פעם קמים. עוד פעם נפל בנפילה אחת, אז הוא רק את עצמו לגמרי, אומר, חלס, אני כבר לא אוכל יותר. שטויות והבלים, רבותיי, זה עבודה של יום יום. ואותי ידרושו יום יום לשקוד עד מזוזת פתחי. וידעו להן אותן נשים שבר מינן מכשילות את הרבים. אוי ואבוי, תכף נגיד, ניגש לזה. כמה יש עונש חמור לאותם מכשילי הרבים. כמה נורא הדבר הזה שאנחנו בתור הורים. תראה, הורים מלבישים ילדות קטנות בגיל 3 עם חצי בגד, רבע בגד, לא בגד. למה? מה זה? מה זה השטות הזאת? ילדה קטנה, מה אתה מחפש לעשות בזה? לא, תראה, זה יפה, זה יפה, זה גועל נפש. מה תגיד לי, קטנה? אני אגיד לך מה הזבל שאתה עושה, מה הרוע, מה הזבל שאתה נוטע. הילדה הזאת תגדל, היא תתרגל בבגד הזה, גם אם תרצה לא לעשות, היא תעשה.
למה? מחנכים אותם ממש לרע. מה טעם יש בדבר הזה? להלביש חצאי בגדים, מה טעני? לא יכול לתפור את חתיכה. מה בלבול מוח הזה? מה זה? אנחנו גויים אנחנו. רבותיי, זה מגעיל. זה מגעיל. נשים הולכות ברחוב גועל נפש. בושה וכלימה. נשים נשואות, נשים בהיריון. כל גופם בחוץ, גועל נפש. מה זה? מה הדבר הזה? בושה. זו כפייה חילונית ממדרגה ראשונה. למה אני צריך ללכת ברחוב לראות את זה? לא רוצה. למה אני צריך שהילדים שלי יראו את זה? לא רוצה. למה צריך לראות על פרסומת, על כל שטות, גלגל של אוטו, בחורה. סבון, בחורה. שמפו, בחורה. בוסם, בחורה. נעליים, בחורה. גרביים, בחורה. מה הקשר? עוד הבנתי. זה מקדם מחירות. זה מקדם עוונות. זה בר מינן, זה גיהנום עלי אדמות. אוי ואבוי להם לאותם אנשים. יש כאלה רבותיי מחפשים מזכירה למשרד? קודם כל, אם היא לא מזכירה לו את היצר הרע, היא לא מזכירה. היא צריכה קודם להזכיר את היצר הרע, היה צריך להיות לה פוזה. אז אם היא נראית על הפנים, הוא לא לוקח אותה, למה הוא יודע, טוב מאוד, שמי שיבוא למשרד, בהתחלה בשביל המשרד, מחר הוא יבוא בשבילה, אז יהיה לו קליינטים. כך בוחרים היום מזכירות לצערנו הרע, וכך אנחנו נראים בושה וכלימה, ולא משנה אם היא נשואה או לא נשואה בר מינן, ואנשים מתרועעים ונופלים על הפנים, ואני בתוך עמי אנוכי יושבת, ואני שומע סיפורים מבחורים, סיפורים מסמרי שיער, בנפילות עם אשת איש בר מינן. אתם יודעים איזה דברים נוראים? וכל זה למה? כי אנחנו רוצים ליברליזציה. אנחנו רוצים להיות אנשים פתוחים, אנשים משוחררים, שעושים מה בא לנו, אבל תסתכלו על איזה תוצאות הרסניות אנחנו מדברים. תסתכלו איך הרחוב שלנו נראה. תסתכלו איזה רמות מגיעים הבחורים, איזה רמות מגיעות הבחורות. הבחורות נהיות חצופות. איפה העדינות של בת ישראל? אתה תראה בחורה. מעשנת לסיגריה. איזה פוזה יש עליה, כאילו היא גבר. מה? אתה רוצה כפה? איזה דבר זה? זה לא יאומן, איפה העדינות? זה מגעיל זה, איזה, איפה הערך נפל? איפה נפלו הבנות, רבותיי? זה פשוט נורא והיום. אני אומר לכם, בית ספר, לא זוכר את השם שלו, בפתח תקווה. סיפר לי שכן, בת אחותו הייתה שם. רבותיי, בנות שרפו, בנות שרפו עם בדילים של סיגריות גוף של בחורה מכף רגל עד ראש. מתנהגות, אי אפשר להאמין שזה בנות. בנות עושות כאלה שטויות. הייתי אמור, אומר לי, תיושן. אומר לי, תיושן, מכות, סכינים אצל בנות. בנות עם סמים, בנות עם סיגריות, בנות שותות ערק, בנות שותות קוניאק. איפה נשמע דבר? איזה בושה זה. אני לא מאמין שאני מדבר על זה, תאמינו. אני לא מאמין שהגענו, ולמאיפה זה מתחיל? איפה אתם חושבים שזה התחיל? מי זה שאבא שלה כשהייתה קטנה, למי שלה בגד עד פה? תחנך את הילדים שלך בצניעות. חנך את הילדים שלך בטהרה. חנך את הילדים שלך בקדושה. חנוך לנער על פי דרכו גם כי יזכיר לו אסור ממנה. יהיה לו עדינות. יהיה לבת עדינות. היא תראה בת ישראל כשרה. היא תהיה בישנית. היא תהיה עם ערך כלפי עצמה. ובוודאי תשמר מאחרים. ותגידו לי את האמת. כולם אומרים, מה? בנות, תן לה. תן לה, אני שואל. מי רוצה להתחתן עם בנות שהן פרוצות ועושות מה בא להן? הבחורים מסתובבים איתם כל הזמן. כשמגיעים לחתונה, תתחתן איתה. אתה עושה צריך לקרב, זאת בשביל החתונה הזאת. צריך, אני צריך מישהי מבני ברק. ומאיפה אתה? אור יהודה. איך ידבק זה עם זה? אבו לבן סנדר עם בני ברק לא הולך. הוא רוצה להיות בחר בת שלם, והוא רוצה חסידה תאומות העולם. חסידה עם רגל אחת אני יכול להביא לך. אבל איך? איך יתפר זה מול זה? תגיד לי אתה. היא תרצה אחד כמוך? הרב, אני רוצה שמורה. ואתה שמור? תראה, דור קשה. בשבילו קשה, בשביל לקל. איזה קשקושים אני שומע מהאנשים, כאלה שטויות. מה, ריבונו של העולם, אם אתה רוצה באמת להקים דור, שבאמת לאחד יהיה ערך כלפי השני, בואו נתנהג בצניעות. ריבונו של העולם, איזה מין דבר זה? רבותיי, ותדעו לכם, אנשים לא יודעים. הרבה פעמים לא מבינים למה הם נופלים.
מדברים, אנשים לא יודעים כללי צניעות בכלל, מדברים עם אישה, צוחקים איתה. אומר הרמב״ם, אסור לו לאדם להקל ראשו עם אחת מן העריות. מי זה עריות? כל אישה שהיא אסורה עליך היא עריות, היא ערבה בשבילך. אז שלומך, אסור לשאול בשלומה של אישה. הלכה מפורשת בשולחן ערוך. מה זה מה שלומך? או שקורא לה בשמה. אסור. אסור. מותר, גברת כהן. מרחק, גברת כהן. וגם זה, אל תרבה שיחה עם האישה. באשתו אמרו קל וחומר ואשת חברו. מה אנשים יגידו? לא, אני חזק. אתה חזק. מעניין, אתה מאוד חזק. רבותיי, גדולי עולם נפלו. אישה תגיד לי, אני חזקה, מה קרה לך? נשים דעתן קלה, והגבר על המחיה ועל הכלכלה. מה הקשקושים האלה? יש גברים בדברים האלה? אין גברים בדברים האלה, בשנייה אתם מתהפכים. רבותיי, תדעו לכם, אנשים לא שמים לב איך משטות הם הגיעו לעבירה החמורה ביותר בעולם. תפוס מרחק, דיסטנס. דבר קצרות, ברורות מה צריך ותתרחק. מה הקטע הזה של ההתדבקות הזאת? של ה... אני לא מצליח להבין את זה. חייב האדם לדעת, יש גדר. זו אישה שאינה שלי. מרחק. מרחק. הגמרא אומרת, האישה תגיד לי, חזקה? אוקיי, את חזקה, כן? אשתו של רבי מאיר בעל הנס הייתה חזקה? או, חזקה. ברוריה. אשתו של רבי מאיר בעל הנס, תנאית. הייתה לומדת גמרא. הגמרא מביאה גם מקום שהיא חלקה על התנאים והלכה כמותה. ברוריה אשתו של רבי מאיר בעל הנס, תנאית. מספרת הגמרא שהיא אמרה לרבי מאיר בעלה, רבי מאיר בעל הנס, למה אומרים נשים דעתן קלה? מה פתאום קלה? אני חזקה. אמר לה, את חזקה. היא הייתה צנועה אשתו של רבי מאיר. אשתו של רבי מאיר בעל הנס, בגלל תנאים. בדור שלהם בכלל כולם היו צנועים. רבותיי, שמעתי את הרב גודלבסקי, הוא אמר שלפני 60 שנה, 60 שנה, לא הרבה, גויות הלכו לים, והם היו נכנסות לים עם גרביים, שלא יראו להם את הרגליים. אז לאחת נפל הגרביים במים, לגויה. היא אומרת לחברה שלה, תעשי טובה, נפלה לי הגרב במים ונעלמה, אני מתבייש לצאת החוצה, לכי הביתה, תביא לי גרב. היא הלכה הביתה, הביאה הגרב, לבש את זה במים ויצאה החוצה. היום גרביים? היום הולכים עם טיטולים היום. היום הולכים עם טיטולים, היום צריך לפתוח ברחוב ישיבת מלביש ערומים. דחוף לפתוח ישיבה כזאת. כולם הולכים בלי כלום. בושה, גועל נפש, ואני לא מצליח להבין איך בעל נשוי נותן לאשתו ללכת ככה. כולה, הכל פתוח. מה זה מזנון? מה זה הצעת הגשה? זה למכירה? זה חלון רעבה? זה מצחיק אתכם? אני מדבר בכוונה ככה שתבינו. למה? למה אישה למשל, מישהו מספר לי, הרב, הסתכלתי על מישהי, אומרת לי, רצה תמונה? למה היא מתעצבנת שמסתכלים עליה? אני רוצה להבין. אם את הולכת ככה ולא רוצה שיסתכלו, אז למה את הולכת ככה? ואם מסתכלים, אז מה את מתעצבנת? אם את הולכת ככה, גברת, אני רוצה להגיד לך משהו. מי שהולכת ככה, זה חלון רעבה, וזה הצעה לקונים. סליחה, אני מדבר בשיא הרצינות. מי שרוצה להסתיר משהו יקר, סוגר אותו. מי שפותח, רוצה למכור. רבותיי, אם זה בושה וכלימה, את נשואה או לא נשואה? מה זה הדבר הזה? למה את לא שומרת את עצמך? למה את צריכה להתגרות באחרים? למה? יש בחורים צעירים, יש בחורים שאינם צעירים, וליבם כאש. למה תבעיר יש בליבם? זה לא רצח? זו לא התגרות? אני שואל, אחד בא, סליחה על הדימוי, ראה ברחוב כלב, ומתגרה בו. הוא קפץ נתן לו ביס, אתה כועס על הכלב? אני לא. מה אתה מתגרה בו? מה אתה רוצה שהכלב יעשה? אתה רוצה שהכלב יעפיך לבן אדם? רגע, זה נותן לך ביס. רבותיי, אם מספרים לי היום שיש בר מינן אונס, אני רוצה להגיד לכם שאני כמעט ב-98% לא מאשים את האנסים, אני מאשים את האנשים. כן. איך מתלבשים? מה יעשה אותו האיש שלא הולך לו ולא יחטא? אני שואל. יש לי מישהו תשובה לענות לי? אני ראיתי כתבה של שולמית אלוני, עיתון חילוני, מישהו הביא לי אותו. שולמית אלוני, והשנייה, איך קראו לה? גאולה כהן.
שתיהם, אלה עבר עליהם הקלח כבר, מפעם. רבותיי, שתיהם מדברות על הלבוש החילוני של הבנות. רבותיי, הייתם צריכים לראות משהו למית אלוני אומרת, הייתי בטוח שזה רבנית. היא אומרת, גועל נפש, הבנות היום הגזימו. אני בחיים שלי לא גיליתי את הצוואר, ובחיים לא הלכתי עם חולצה פחות מפה. ככה היא מדברת. שולמית אלוני, שובי, שובי, שולמית. הייתי עמום. רבותיי, היא אומרת, גועל נפש, מה שנעשה היום בחובות. והיא אומרת, אני לא מאשימה את האנסים, אני מאשימה את הנשים. זו היו דבריה, אני קראתי את זה בתוך עיתון ידיעות אחרונות, מישהו הביא לי כתבה. המום הייתי. אמרתי, סוף, סוף. אפילו המלאך רע עונה אמן בעל כורחו. רבותיי, וזה גועל נפש, וידע אותו אבא, ותדע לה אותו האמא. שאת מחנכת את בנותייך מגיל קטן להתנבש כמו חיות, שהחיות הולכות בלי בגדים, תדעי לך, עתידה את תיתן את הדין על חייה המסכנים של ביתך שיהיו כאן בעולם הזה, ועל נשמתה האומללה שתהיה לעולם הבא. ורבותיי, אנחנו כאן הגברים שעומדים, צריכים לדעת לשמור את עינינו. כי מי שלא ישמור את העיניים שלו, זה עום השם מפול שם. ידע לעצמו זה לא קל, זו מלחמה היקשת, פעם אחת ראית, פעמיים אל תראה. אל תגיד, טוב, הסתכלתי על החלה, נצרפתי, שמה, קליפות, קליפות, תפוזים, דגעים. תפסיקו לבלבל את המוח, נו באמת. נפלת פעם אחת, סגור פעמיים. נפלת שמונה, סגור אחד. גם זה רווח. מה אתה יכול להציל? תציל. לפעמים, היצר הרע ענק, נפלת, בסדר, סע, סגור, עכשיו תחזור בתשובה. אל תחכה למחר. רבותיי, תדעו לכם, הדברים האלה זה דברים שעומדים בכבשונו של עולם. זה היהדות שלנו שמחזיקה אותנו בקדושה ובתאורה, זה הדבר הכי יפה בעולם. וואלה, זוג מתחתנים. מתחתנים. הוא חי את 10 שנים ביחד. הוא מתחיל לשיר באותו הלילה, מה נשתנה הלילה הזה מכל... מישהו יכול להגיד לי מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? אף אחד לא יוכל להגיד לי. הם לא מוצאים עניין אחד בשני ולא לרגע. מה הפלא שהם מתגרשים? מה יש שם? מתי מי שגדור הוא מרוויח מהעולם הזה? הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה שנדע להעריך. מי שכל הזמן אוכל גלידה לא יכול לראות איך נראית גלידה. מי שכל הזמן גר בחנות פלאפל לא יכול לראות פלאפל. אחד נמצא ליד שוארמה, בא לו להקיא בשוארמה. רבותיי, תדעו לכם, אם אדם, אמר רבי מאיר, מפני מה אמרה תורה, תהיה נידה לשבעה, כדי שתהיה חביבה על בעלה כשעד כניסתה לחופה. תדע לך, המרחק הוא היוצר את היופי הגדול ביותר בעולם. אברהם אבינו חזל אומרים, הנה נא ידעתי כי אישה יפת מראה את פעם ראשונה בחיים שלו ראה אותה. איך זה יכול להיות ריבונו של עולם? רבותיי, האנשים האלה, המוח שלהם היה עובד בעולמות עליונים. עולם אחר לגמרי. יש אנשים, רבותיי, כל המוח שלהם רק זה. סרטים ועיתונים וללכת לים, וכל היום רק הוא כמו מגנית. זה מחלה, זה חולה. איפה יש בחורות? מה הפסדתי? איפה? בוא ניסע לשם, בוא ניסע לפה. בוא שטוף את העיניים. שטפו לך את העיניים עם חומץ למעלה. חומץ תפוחים, חומץ אגסים. לא יודע מה יעשו לך שם. מה אתה עושה לעצמך? זאת מה יעשו לך שם. מה אתה עושה לעצמך? אתה נהנה? הרי אתה חולה. אתה סובל. הרי מה אדם ראה? איזה פצצה. איזה פצצה. אולי אני בדיקי, אני חייב להשיג אותה. איפה היא? איפה היא? איזה פצצה. אין לי מזל, אין לי מזל. בוא נגיד שהוא קיבל אותה, אוקיי? עשה מאמצים, קיבל אותה. אחרי שהיא איתו? זה לא היא. משהו אחר. בואי נה, יש לי קליק עליה. אתה חבילה קליק עוד מעט, שוקולד. הנה, זה היא, זה היא, זה היא, זהו. תעזור לי. תפתח את ליבה בתורתך, ותשיבה אותה לירתך. לקח אותה, זו היא? זה לא היא. מסתם מה יש אחרת. זה לא זו. רבותיי, תדעו לכם, את המנגינה הזאת לא תפסיק אף פעם, ואתה חולה, מדומה. לא ייגמר לך, חמודי. חבל לך על הזמן. אמר שלמה המלך, 1 מ-1,000 לא מצאתי. אתה גם 1 מ-1,000,000 לא תמצא. חבל על הזמן של כולם. מי שלא ילמד להסתפק במה שיש לו ולדעת לסגור את העיניים שלו, הוא אף פעם לא יהיה, הוא לא, אף פעם לא יהיה מאושר. הנה, אולי זה, אולי זה. אלא זה זה, זה לא זה. זה זה, זה לא זה. אדם הזה ספק בגימת ראייה עמלק. כל הזמן הוא בספקות, הוא כמו עמלק. כל הזמן קר לו, כל הזמן האמבט יהיה קרה.
לא טוב לי, לא טוב לי, רע לי, קר לי, מר לי. זהו זה, לא טוב לו. הוא כל הזמן, תראו את הבחורים ברחוב. איזה אוטו יפה. גג נפתח, 18 רמקולים בכל צד, סאב מאחורה, ואיזה שירים הוא שומע? שירי דיכאון, איפה את? אני כל הזמן, אני אומר, מה זה ריבונו שלו? מה, תשעה באב כל השנה? כל הזמן בוכי. אני מת, את מתה, תמותי, תמות ביחד, נקבר, לא יודע מה, איזה שירים, תאמינו לי, אני לא יודע, פעם עוד היו שרים שירים, שלום ארצי היה שר, הייתי הולך ברחוב, ראיתי פחית כל ההתגלגלה וזה נפל, אתם יודעים, הוא היה עובר ברחוב, מה שהוא רואה, הוא כותב ועושה בזה שיר. אז היו עוד שירים ששרים, אני יודע, על העולם, היום שיר, אם אין בחורה בפנים, זה לא שיר. למה? אבותיי, תראו הרחוב, בלי הקטע של נשים, נסגר, אפשר לסגור אותו על מנעול, לזרוק את המפתחות לים, וזהו, נגמר החוב. סרטים, זה בחורות. עיתונים, זה בחורות. פרסומות, זה בחורות. גן חיות, זה בחורות. פה, זה בחורות. במשרד, זה בחורות. קניות, זה בחורות. זה, בחורות. זה, בחורות. מכת בחורות. השם יעזרנו על דבר כבוד שמו. האם כך צריך לראות העולם? כל זולה צריכה להיות בת ישראל? בתי בת ישראל... כל כבודה בת מלך פנימה ממשביצות זהב לבושה. אומרים חזל, האישה צריכה להיות אשתך כגפן פוריה בירקתי ביתך, יש שרה אשתך ויומר הנה באוהל. אישה צריכה להיות צנועה. מה זה הדבר הזה שאנשים מתערערים? הוא דופק בדלת אצל חבר שלו. שלום. אשתו אומרת לו, מה העניינים דודו? משהו שזה, מה שתובך? לא, היי, אני, הכל סדר. הוא לא בא, הוא יבוא עוד שעה, בוא תשתה קפה בינתיים. יושב שותה את הקפה. מה שלומך? איך את מרגישה? מה קורה? הוא מדבר איתה? הם צוחקים? אבותיי, היום צחקו, מחר צחקו, מחרתיים צחקו, ובסוף הבעל בא הביתה בוכה. אתם יודעים? ככה זה עולה. אתה גם תפקה בעולם הבא. אתם יודעים מה זה להתעסק בר מנן עם הדברים האלה? אדם לא מבין מה הוא עושה. יוסף צועק ואומר, ריבונו של עולם, איך יעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוהים? זה רעה גדולה. חטאתי לאלוקים. רבותיי, אומר המדרש שיוסף נשבע. תראו מה זה גיבור. אני נשבע שלא אעשה את הדבר הזה. נשבע, תפס את עצמו בשבועה. אומרים חזל, ולא רצה יוסף לשמוע לה, לשכב אצלה, להיות עימה. מה זה לשכב אצלה, להיות עימה? לשכב אצלה בעולם הזה, להיות עימה לעולם הבא. אומרת הגמרא, שכל החוטא, בר מינן חוטא עם אישה, קשורה בו ככלב לעולם הבא. היום בארץ שלנו, יש טיטיאנה, קריסטיאנה, פלינה, מנינה, צ'נינה, גלינה, פלינה. היום יש מלא רוסיה, הגיעו לפה מבחר של גויות לרוב. שלוש שניות והבן אדם השיג לו איזה רוסיה. רבותיי, יש בתים שנהרסו, אני מכיר אנשים בגיל 50 ביהוד, עזבו את הבית, הלכו לגור עם גויה. עזבו את האישה, את הילדים, הלכו. צעירים, לא צעירים, צעירות, עזבו את הבעל, הלכו עם רוסים, גויים, ערבים. רבותיי, תדעו לכם, החטא היום זמין ככה, בשנייה. רבותיי, להחריב עולמות זה אפשר בשנייה. נדע לך לתקן? מי שיראה קצת בספרים של רבי יהודה פתיה, מה זה בן אדם שחוטא, מה זה התיקון שלו, העמידו לי, הוא יקרא את זה, הוא לא ישן חודשיים מהפחד שלו, שיראה מה זה רוחות מספרות, מה קורה להם על מה שהם עשו כאן בעולם הזה. רבותיי, כל בשרו יעשה חידודין חידודין. בשביל מה? הנעת רגע אחד. חמור חמורותיים בחי קיטי 1200. אתה יודע שאחרי שתוצא את השטות הזאת יגרס השופט בחצת שיניך ואתה רץ על זה כמו עיוור באפלה? אותו דבר גבי האישה, את חוטה ומחתיה. מה את עושה? אין לך מה לעשות במה לשחק? משחקים באש. אותה יוסף לשכב אצלה להיות אימא קשורה בו ככלב. אתה יודע מה זה ככלב? פעם בן אדם רואה כלב ברחוב, מסכן, כולו עצמות, יאללה נזרק לו משהו, זרק לו. הכלב אוכל, מבסוט, כלב יודע לשמור אמון, כלב. אתה הולך, פתאום דרות לו מאחוריך. הולך אחריך, אתה רואה אותו רץ אחריך. לך הביתה!
הוא מסתובב, מוריד את הזנב למטה, איך שאתה מתחיל ללכת, עוד פעם חוזר. לך הביתה! עוד פעם הוא חוזר, עוד פעם, אי אפשר להיפטר ממנו. רבותיי, כשהוא ראה בו ככלב לעולם הבא, אתם יודעים שבן אדם מגיע לעולם הבא, הדבר הכי יפה שהוא רוצה לראות בעולם זה שהוא הגיע למעלה נקי. מי שמגיע למעלה, לבית דין העליון, תארו לעצמכם, האליבי הכי גרוע שיש בעולם דבוק בו. הוא רואה את אותה עבירה דבוקה לו. פה. הולכת אחריו. נכנס לבית משפט העליון, זאת היא הרוסייה איתו. אחי! אולי אחי! ארוצה, אני איתך! איך ילעד הזה? לא, אני איתך. עלה תחילת המשפט. מי זאת שמה איתך? לא יודע, אמרתי לה ללכת, היא לא הולכת. תגיד לי, גם שהיית למטה בעולם הזה, אמרת לה ללכת? לא, אמרתי לה בואי. קח אותה לפה. קשורה בו ככלב. רבותיי, זה הביזיון הכי גדול בעולם, היא דבוקה בו. לא יכול להשתחרר, והוא בתוך המשפט שלו. תכניס לראש שלך. טוב, טוב. אתה יכול לשלם על הנאה של רגע. אחד, תנס פעם אחת להלוויה בר מינן. פעם אחת להלוויה ותסתכל לבן אדם שקוברים אותו. תחשוב, כמה הוא נהנה בחיים שלו. תחשוב שהאיש הזה היה בחיים שלו, דוגמה, בר מינן, אחד שמת, היה בחיים שלו מיליון פעם, איפה שהוא רק רצה. תחשוב עכשיו, אחרי שהוא מת, מה נשאר לו ביד? תנסה להיות אמיתי. מה נשאר לו ביד? ומה לא נשאר לו ביד? עם מה הוא הולך עכשיו? איזה בומבות הוא הולך לאכול עכשיו? אתה מבין מה שזה? רבותיי, כתוב שבהלוויה מלווים את האדם. אחריו, אחרי המיטה שלו, מלווים אותו כל אותם ניצוצות של זרע שהשחית על הארץ. בין בשוגג ובין במזיד מלווים אותו לקרוע אותו לגזרים. הם אומרים לו, אתה אבא שלנו, תן לנו פרנסה. מאיפה הוא ייתן לו? תקדחת הוא ייתן להם. הם רוצים לקרוע אותו. אנחנו לא מבינים אפילו אפס קצהו כמה נוראים הדברים הללו. יוסף הצדיק יודע יפה מאוד כמה הנאה תהיה רגע וכמה חורבן יהיה עולמי. חזל אומרים שאילו היה חוטא יוסף חס ושלום ממשת פוטיפר, עם ישראל לא היו יכולים לצאת לעולם ממצרים. אתם מבינים מה זה? לפעמים בן אדם אומר, מה אני חטאתי? מה זה קשור לאחרים? חביבי, תדע לך, לפעמים בחוטא אחד יאבד טובה הרבה, ופוגעים לכולם. אני? מה זה קשור? מה אני קשור לכולם? רבותיי, תדעו לכם, יהודי אומר רבנו הארי, לפעמים הנשמה שלו הוא קשורה להרבה נשמות אחרים, לפעמים הוא ראש קומה והוא משפיע על כולם, וכתוצאה ממנו כולם סובלים. ותראו דוגמה, את צדיק יסוד העולם יוסף הצדיק, כתוצאה ממנו חס ושלום היה יכול להיות שאף אחד לא יצא, ובגללו כולם יצאו. קריאת ים סוף קרה, כתוב שם, הים ראה וינוס, אומר המדרש, מה ראה הים ונס? ראה ארונו של יוסף. נס מפני נס. הים נס בגלל אחד שנס. יוסף עזב בגדו וידע, וינוס ויצא החוצה. הים ראה את יוסף, גם הוא נס, גם הוא נפתח. זכותו של יוסף הצדיק גרמה לבקוע הים. יוסף הצדיק, רבותיי, הארון של יוסף היה הולך עם עם ישראל במדבר. ליד ארון הקודש יש את ארון הברית, ולידו ארון של יוסף. היו שואלים, אומרת הגמרא, מדרש מביא, מה טיבו של ארון מתים אצל ארון השם? מה זה? מה זה אתם עושים? אתם השתגעתם? זה הלוויה פה שזה הכנסת ספר תורה? מה הולך כאן? מה? זה לא מתים. גם ארון מתים וגם ארון של זה, איך זה הולך ביחד? רבותיי, אמרו להם, קיים זה מה שכתוב בזה. יוסף הצדיק קיים זה מה שכתוב בזה. אז קיים זה מה שכתוב בזה, הגמרא אומרת, הנה בבלעי טיפשי. הבבלים הם טיפשים. למה? דאבו קמין מקמי ספר תורה, ולא קמין מקמי צורבה מדרבנן. הם עומדים, כשהם רואים ספר תורה הם עומדים. כשהם רואים תלמיד חכם הם לא עומדים. אומרת הגמרא, זה טיפשות. למה? כי זה ספר תורה חי וזה ספר תורה לא חי. ספר תורה זה, כתבו אותו. ספר תורה, בן אדם שהוא תלמיד חכם ושומר את עצמו בקדושה ובטהורה, זה ספר תורה מהלך. רבותיי, לכתוב ספר תורה זה כל אחד יכול. כל אחד יכול. לעשות ספר תורה מהעצמיות שלי, זה כבר חתיכת עבודה. זה כבר חתיכת עבודה, על ליבם אכתובנה. לכתוב על העצמות. כל יום ברחוב אני הולך ואני נלחם, רבותיי, זה כתיבת ספר תורה.
זה כתיבת ספר תורה חי, זה לעמוד בניסיונות של גזל, לעמוד בניסיונות של זימה, לעמוד בניסיונות של ליוף, לעמוד בניסיון של אמת ושקר, לעמוד בניסיון של מסע ומתן באמונה, לעמוד בניסיון של כיבוד אב ואם, לעמוד בניסיונות כאלה ואחרים. רבותיי, זה נקרא לכתוב ספר תורה על הגוף שלי, כי אם זה מה שכתוב בזה, זה ארון קודש וזה ארון קודש. אל תתבלבלו, אל תקראו לזה ארון הברית ולזה ארון מת, חלילה. צדיקים במיטתם כראויים חיים, ויש הרבה מתבלבלים ולא מבינים מה הפשט. אני אגיד לכם מה הפשט. יש אנשים שחושבים שמוות זה חידלון והדבר הכי נורא בעולם. רבותיי, תדעו לכם, במוות יש שני דברים, צד אחד הכי יפה בעולם וצד שני משהו נורא מאוד. הצד הכי יפה בעולם שיש במוות, אתם יודעים מהו? זה הרבה אנשים שנמאס להם מהחיים. שמע, לחיות, צרות, עניינים, פה, שם. שקט, מתים, נגמר. קודם כל, זה בלבול מוח. כי אחרי המוות, החיים שלנו זה היה רק הפרסומות, היומן. אחרי המוות מתחיל הסרט האמיתי. סרט טורקי עצוב מאוד. אם לא ידעת מה לעשות עם זה, יכול להיות סרט שמח מאוד מאוד, שאלה מה עשית עם זה. ואותי מוות במובן מסוים לאנשים מסוימים נראה כשחרור, אבל מצד שני יש את החיים, והחיים זה דבר יפה ביותר. לחיות, מה יותר יפה מלחיות? איך אפשר להרוויח גם את החיים וגם את המוות בחד המחתר? אני שואל, איך יכול להיות? אני רוצה את הפלוס מהמוות ולהכניס אותו לתוך החיים שלי. אפשר לעשות דבר כזה? לחיות ולהיות כמו מת? האם אפשר? לא. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. אתה יכול ללמוד תורה ולחיות כמו מת. איזה חיים זה, חיים של מת? אני אגיד לכם. מה רע בחי? אין לו מנוחה. חי, אין לו מנוחה. מישהו יכול להגיד לי למה אין לחי מנוחה? אתם יודעים למה? בגלל הרצונות שלו. אין לו, מה זה מנוחה? הוא רוצה זה, הוא רוצה זה. לא, זה לא זה, אני רוצה את זה. לא, הוא לקח לי, בחשימו, אני אוהב אותו. חי פוצץ אותו, אני אוהב זה. כל הזמן לחץ. זה נקרא, רבותיי, המינוס שבחי. הפלוס שבמת, אף פעם לא ראיתי מת אומר, וואלה, אם היה לי עכשיו אופנוע ים, הייתי חורש, חבל על הזמן. ואם היה לי עכשיו, וואלה, ארלי דיווידסון אח שלי, או איזה סוזוקי כזה, וואלה, עם כידון מקופף, הייתי על הכיפק. אתה כולך מקופף בפנים. אין. רבותיי, יש במוות קטע מאוד יפה. אתם יודעים מהו? שקט שלווה. רבותיי, צדיקים במיטתם קרואים חיים. יש כאלה חושבים מה זה מיטתם קרואים חיים, אחרי שהוא מת הוא נקרא חי. אני רוצה להגיד לך, צדיקים במיטתם שהמיתו את עצמם בעולם הזה, הוא ממית עצמו, לכאורה לא טוב לו, הוא לא עושה את זה ולא עושה את זה ולא עושה את זה, מה הוא נקרא? חי. הוא לכאורה ממית עצמו מהעולם הזה, אבל הוא חי, הוא הנהנה, הוא המאושר, כי הוא לא צריך את כל השטויות האלה, כי הוא לא מכור לשטויות האלה. אתה, כשיש לך את השטויות האלה והם חסרים לך, אתה נהיה מסכן. בן אדם שמעשן ורגיל לסיגריה, עכשיו בא לו בקטע סיגריה, אתה מבין, כזה באמצע הלילה ונגמר לו הקופסה, וואלה, נגמר אח שלי. הוא יוצא לרחוב, הוא מסתובב, אח שלי, סיגריה, מחשים לך, למה אתה לא מעשן? תראו לעצמכם, אחד יש לו סיגריה, אבל אין לו גברור, האחרון נשבר. אתם יודעים איזה בעס הזה? זה גיהנום עלי אדמה. יש לך אש אח שלי? וואלה, לא משהו, יסרף. וואלה, אח שלי, אתה עם האוטו דלוק, אולי במצית. לא עובדת. מה שמך, תסרף עם האוטו. הוא סובל, הוא הולך, הוא יכול להסתובב ככה 4 שעות, ימצא מישהו, פתאום מישהו ידליק לו את הסיגריה. וואלה, אתה תותח אח שלי. עשית לי את זה. אני שואל אתכם, מי שלא מעשן, יש לו את הבעיה הזאת, לא נרדם כי אין לו סיגריה? יש סיגריה, גם שיש, אני לא נוגע, מה לי ולזה בכלל? אז אני שואל, מי הוא המשועבד? זה שעם סיגריה או זה שבלי סיגריה? בלי הסיגריה. אדם שלא משועבד למשהו, הוא משוחרר. הצדיק לא משתעבד לענייני העולם הזה, אז הוא מת, אבל הוא החי האמיתי. אבל הרשע, רשעים בחייהם כרועים מתים. אל תקרא כרועים, אלא כרועים, כרועים לקרעים מתים. גם קרוע וגם מת. קרוע לחתיכות. אני אומר לכם, רבותיי, אנשים חושבים כמה ייהנו יותר, ייהנו יותר, יהיה להם טוב יותר, והאמת,
כמה שאתה תנסה למצוץ מהעולם הזה יותר, חמודי, אתה תסבול יותר. אין מה לעשות. רבותיי, תדעו לכם, מי שיודע להסתפק במועט הוא האדם המאושר עלי אדמות. ומי יכול לדעת להסתפק במועט? רק מי שיכול לשמור את העיניים שלו, לשמור את הפה שלו, לא לדבר עם אישה דיבורים שלא צריך, אישה לא תדבר עם גבר מה שלא צריך. איך יעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוקים? אנשים אומרים לי, אני חזק. ברור ישתו של רבי מאיר הייתה חזקה, אישה, אני חזקה, מדברת, צוחקת בעבודה. אוי ואבוי לך, איפה את יכולה ליפול? תהיה חסידה, חסידה קדישה ופרישה תהיה. אשתו של רבי מאיר בעל הנס תשמעו. מה פתאום, אתה אומר, חכמים אמרו, נשים דעתן קלה, מה פתאום, אני חזקה. אמר לה, כן, אין בעיה. שמעו רבי מאיר בעל הנס עושה. שולח את התלמיד שלו, היה לו תלמיד יפה תואר ויפה מראה, אמר לו, לך, תנסה להכשיל אותה. ברגע שהיא תסכים, לך. אותי הוא הולך ומנסה להכשיל אותה, והיא מסכימה. כשהיא שמעה שאמר לה, תשמעי בעלך, אמר לי נסות אותך מהבושה, אומרת הגמרא, היא קפצה מקומה שנייה ומתה. רבי אשתו של רבי מאיר בעל הנס, ככה היא נפטרה. אתם שמעתם? אז מי תגיד לי אני חזקה? תתה חזקה מברוריה? אנחנו גיבורים? רבותיי, אין אפוטרופוס לעריות, נקודה. אין בזה גיבורים. תהיה הצדיק הגדול ביותר ברגע שאתה בקטע כזה, שפתחת את השערים לפתח, חטאת, רובץ. נתת לו פתח, הוא כבר רובץ בפנים. הוא לא נכנס, הוא רובץ, הוא יושב בפנים. בחורות בנות ישראל צריכות לדעת, לא מדברים עם גברים. ואם הדיבור צריך, אז הוא בקיצור נמרץ. בזהירות יתרה, ולא עם חיוך על השפתיים. חוצפה! מה זה הדבר הזה? את יכולה להרוס את החיים שלך מן למעלה ועד למטה. בחור צוחק עם אישה, לא משנה מי, מה זה הדבר הזה? קורא לה בשמה, מה שלומך? מה העניין? איזה עניינים יש לי איתך? מה העניינים? מה חדש? מה קורה? מה הקשקושים האלה? מה השטויות האלה? זה הכי מצחיק. בבית שלו, עם אשתו, בקושי מחליף מילה. כמו אילם. הוא מגיע למישהי אחרת? העניינים. מה קורה, כאן טוב? כתוב רגישה, בסדר? למה תצור אחת? הוא נהיה גם פסיכולוג. וואלה, תחייכי, מה קרה? מה זה הקטעים האלה? אני לא מצליח, רבותיי, להבין איך אדם יכול להיות כזה חצוף. כזה מכוער. פוס מרחק, לך את הפינה שלך, מה אתה בבל את המוח? מה לך ולא בכלל? ברור היא אשתו של רבי מאיר בעל הנס ראתה אחד שבא ושאל אותה באיזה דרך ללוד. צעקה עליו, אמרה לו, אתה שוטה. למה? אמרו חכמים, לא תרבה שיחה עם האישה. למה אמרת באיזה דרך ללוד? היית צריך להגיד באיזו ללוד. על מילה אחת היא התווכחה איתו, למה אמר יותר. למה אמרת באיזה דרך צריך להגיע ללוד? אמרת, היית צריך להגיד באיזו ללוד. צריך לדעת לעשות סייגים, סוגה בשושנים. ויש כאלה? מי זאת? חברה שלי. מי? חברה. ידידה. חברה? עברה? לא חברה. מה? לא, אנחנו גרים ביחד. מה? כן, מזכירים דירה ביחד, וואלה, בקטנה. פה זה בקטנה, אחי, שמה זה בגדולה. שם הולכים לדחון אותך בגדולה, לא בשווארמה הקטנה. בגדולה. תגיד לי, מה השטויות האלה? מה זה? מה, אתה נשוי? לא, זה נשוי, נראה לך, אני צעיר. אם אתה צעיר, אז למה אתה עושה מעשה של גדולים? מה זה תגר עם אישה? או תתחתן, או לא תתחתן. אנשים ממעטים בגודל האיסור הזה. יש אנשים נשואים, כבר התחתן. כולם אמרו לו, תתחתן, אתה חי בעבירה. התחתן וממשיך לעשות עבירות עם אשתו. הוא חי בלי טהרת משפחה. אם היית יודע מה גודל האיסור, האמין לי, ואני לא צוחק. היית לפני. ומה מספר את מסכת קידושין, סוף מסכת קידושין? אחד מגדולי התנאים היה הולך בדרך, היה מוכר בסמים, הוא היה עני, היה מוכר בסמים. ראתה אותו איזו אישה מטרונה, גויה, ראתה שהוא יפה, אמרה לו, בוא תעלה למעלה, תמכור לי כמה בסמים. עלה? עלה? שהוא עלה למעלה, סגרה את הדלת, אמרה לו, חביבי, אתה איתי. אני איתך? אחי לחזזל, מה אני איתך? אין לך לאן ללכת. אמר לה, טוב, את יודעת מה? תבשלי משהו שיהיה לי כוח. תבשלי. הדליקה את התנור, הלכה להביא את התבשיל, נכנס בתוך התנור, ישב בתוך האש. מה אתה עושה?
אמר לה, בשביל לחכות עד למעלה ששים אותי באש, מעכשיו אני נכנס. אמר לה, מן דעסיק בדה, נפיל בדה. מי שעוסק בעבירה הזאת נופל באש. אמרה לו, סליחה, לא ידעתי שאתם כאלה, אסור כל כך. לך, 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 פתוח הדלת, תברח, לך, לך, אתם שוגעים אותם. רבותיי, התנאים חיו את זה. הם הבינו שנופלים באש בעולם הבא, הם פה נכנסו כבר לאש. תבינו שאנשים לא מבינים עד כמה זה חמור. רבי עקיבא היה צוחק על עוברי עבירה. רבי מאיר היה צוחק על עוברי עבירה. מה הם חוטים עם נשים? לא באמת, איזה שטויות. אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, מה? אתם צוחקים על עוברי עבירה, אני אראה לכם מה קורה. תראו כמה זה קשה. רבותיי, הגמרא מספרת, רבי מאיר בא לנס, שבא מלאך, אותו מלאך שהוא יצר הרע, ונדמה לו כאישה יפהפייה. עמדה מעבר לנהר ועובדת, ועושה לו, היי! היי! ואותי רבי מאיר אומרת הגמרא, היה חוט מעל הנהר, החזיק בו, ומיר נהיה לוליין. רץ אליה! רץ אליה על החוט! בחיים שלו לא החזיק חוטים. מה, הוא היה בקרקס? אומרת הגמרא, זה היה מעל הנהר, מה עשה הקדוש ברוך הוא בשום כבודו של רבי מאיר? נחתך החוט ונפל למים. סתנן! אומרת הגמרא, בא אותו מלאך לרבי מאיר בעל הנס ואמר לו שיתחפש לאישה. אם לא שרבי מאיר אתה ומכריזין עליך בשמיים יזהרו ברבי מאיר ובתורתו שוויתה לדמך תרתי מעי, הייתי עושה אותך שווה חצי לירה. רבותיי, אין גברים בזה, לא רבי מאיר וגם לא אשתו של רבי מאיר, לא רבי עקיבא ולא אף אחד אחר. הגמרא אומרת אין, הגמרא לא אמרה אין אפוטרופוס להריות אצל החילונים, הגמרא אמרה אין, אין, זה לא חילוני ולא דתי וגם לא אדמור וגם לא מי שלא יהיה, אין בזה גיבורים. הגמרא מספרת על אברהם המחסידה. הגמרא מדברת על חסיד, זה לא חסיד ששם גלגל של וספה על הראש. לא, זה לא, לא חלילה שאני חס ושלום, תבינו שאני צוחק מזה. לא כל אחד ששם איזה גלגל הוא נהיה חסיד. זה קוראים לזה חסיד. יכול להיות שהוא כולו בר בינן חמו חמורותיי. אני מדבר רבותיי על חסיד. כשהגמרא קורא למישהו חסיד זה איש קדוש. רב אמרם חסידה. מצאו, אומרת הגמרא, תפסו שבויות, גויות יפהפיות. אמרו, איפה נשים אותם? נשים אותם בבית של רב רמם חסידה, רק הוא יחידי שיוכל לשמור את עצמו. שמו אותו אצלו בבית בעליית גג. רב רמם חסידה כל עצמו רק יושב לומד תורה. לומד תורה! אומרת הגמרא, הוא היה לומד את הסוגיה, והוא עובר בבית מצד לצד, ואומר, אמר אביי, והוא שואל ומתרץ, שפתאום נפל נאור עד אחד מיני. אומרת הגמרא, איזה יופי של אחת מהם נפל בעיניו, של השבויות. היה לו בבית סולם שבשביל להזיז אותו היו צריכים 3-4 בני אדם. אומרת הגמרא, מרוב התאווה שלו הלך הרים את הסולם לבד, נהיה נינג'ה, שם את הסולם, מתחיל לעלות במדרגות, יאללה, גמרנו, עולה למעלה, הגיע לאמצע המדרגות והוא רואה שהוא הולך לחטוא, צעק, תלמידים שלו נמצאים מסביב בבתים, נו רבי אמרם, נו רבי אמרם, שריפה בבית של אמרם, כך הוא צועק. תלמידים שלו רצים לבוא לחבות השריפה, זה מביא מטף כיבוי, זה מביא זה, נשים איזה פדיחות, הרב שלם על המדרגות, עולה למעלה לגויות, איזה פושה, להבדיל, אתה רואה במסלי עולה למעלה, איפה במסלי פעם רב החסיד, אנחנו דרים פה, אתה יודעים מה זה, רבותיי הוא עומד על המדרגות, אומרים לו רבנו, ביישת אותנו, אמר להם, מוטב שתתביישו ממני בעולם הזה ולא בעולם הבא. אתם מבינים מה זה? בעולם הזה תתביישו, לא נורא, הרב שלכם יחטא, אוי ואבוי. אומר המהרש"א, למה אמרנו רבי אמרם? אש בבית של אמרם, מה הוא שיקר? אומר לו, היצר הרע זה אש, זה מבעיר את האיברים. אז הוא צעק, נו רבי בבית, בתוך בתי הלב של אמרם, בואו לעזור. אומרת הגמרא, באותו רגע נפק ממנה קיצוצית הדנורה, יצא ממנו עמוד של אש, יצא ממנו עמוד של אש, זאת אומרת זה היצר הרע. אמר לו רב אמרם חסיד על היצר הרע, שימו לב, חזית, תראה, את מן הורה, אתה מאש, ואנה מביסרה ואנה עדיף למינך, אתה מאש ואני מבשר ואני עדיף ממך, נצחתי לך. אתם מבינים מה שזה? יש גברים? תשובה, אין גברים. תנו לגבר ליווייס, זה אולי יש גברים עם ליווייס. גברים מול עבירה אין, ואל תביאני לידי ניסיון ולא לידי ביזיון, שהניסיון מביא לידי ביזיון. אז למה אדם מכניס עצמו לניסיונות? למה אדם מכניס עצמו לניסיונות מיותרים? למה אנשים לא מבינים מה זה איסור ייחוד עם אישה? אדם נכנס לבית של אישה וסוגר דלת, אתה בעבירה, אסור.
וגם אם יש שתי נשים זה אסור, וגם עשר נשים זה אסור. אם אדם לא ישים לב על דרכיו, רבותיי, זעום השם יפול שם. הוא יכול ליפול בעבירות נוראות. יוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל הארץ. תדע לך, לחמון איתן ממיו נאמנים, האדם הזה זוכה לכל הישועות, מלך ביופיות יחזן עיניך, האדם הזה זוכה לכל הישועות, כל ההצלחות, כל מה שהוא עושה, השם מצליח בידו, זה יוסף הצדיק. כל מה שהוא עושה, השם מצליח בידו. הוא לא משחרר את טיפי המוח, טיפי הזרע, זה כמו אותם נקודות, אותם, כשהגמרא אומרת, שאותם פירורי פת, קשים לעניות. פירורי פת זה רמז על פירורי המוח, אומר רבנו נחמן מברסלב עליו השלום. אם אדם לא ישים לב, הוא ייפול. אדם מערר אירועים רעים ביום, בא לידי תאומת קרב הלילה. אל תשמור את עצמך. זעום השם ייפול שם. רבותיי, ואדם ידע לעצמו, בדברים האלה אין משחקים בכלל. מה כן? מה כן צריך להדגיש? מה שכן צריך להדגיש, רבותיי, שבדרך כלל, בדרך כלל, למה אני הייתי נמנע מלדבר בנושא זה? מכיוון שיש כאלה לא יודעים לקחת את הדברים בפרופורציות נכונות, ואני חייב להדגיש. אין לי תקנה, אני אבוד, אני לחוד, אני גנרל אסמעיל אחוד, אני לא יודע איך הוא קורא לעצמו. להפסיק לבלבל את המוח. העולם נברא לבני אדם ולא למלאכים. נופלים, קמים, עושים תשובה, מתכפר. נופלים, קמים. לא לקחת את זה בקלות יתרה, להגיד אני אחטא ואשוב. אוי ואבוי, תדע להישאר ולהיזהר. נפלת? בכל זאת, קום. ידידי, יום אחד אתה תעמוד על הרגליים איתן, אתה תזכר באותן תקופות קשות שנלחמת, תדע לך, אתה תעמוד בגאווה לפני בורא עולם ותגיד, ריבונו של עולם, אני יודע שנלחמתי, אני יודע שלא נכנעתי, נפלתי, קמתי, נפלתי, קמתי. אני אקרא תהילים, אני אקרא תיקון הכללי, אני אגרוס זוהר, אני אשתדל לשמור את עצמי בקדושה, אשתדל לא ללכת למקומות שאני לא צריך להיות שם. אבל אני חוזר ואומר עוד הפעם, תשמענה אנשים בית יעקב, לכו ונלכה באור השם, תשמענה אנשים ותכנסנה בני באוזניהם עמוק עמוק, ישמרנה ויזהרנה לבלתחתיו את בחורי ישראל. ואני אומר, זו התגרות. אישה שהולכת בחוצפה זו התגרות, זה חוצפה. אני אומר שזה דומה, אתם יודעים, בחור צעיר, אדם שלא רותח, אדם שלא רותח הוא כמו להבה. כשהוא הולך ברחוב ואישה מתגרה בו בצורה שהיא נראית, אתם יודעים למה זה דומה? אחד רעב מת לא אכל שבוע, אחד בא לידו מביא פלאפל, חמוצים למעלה, אתם יודעים, כרוב חמוץ, הכרוב חמוץ עושה לך בפה כזה מריח של הצ'ומה, אני יודע מה יש לו שם, עמבה, והוא מה שלומך? מה אתה רעב? וואלה, השם יעזור לך, אח שלי, יודע איזה טעים זה פה, חבר לך על הזמן. ואני אומר לך, זה משהו פצצה, נראה לי אני אקח גם לפה אחרי זה. מה אתם מגדירים אחד כזה? רשע, מתועב, אכזרי, לא יודע איך לקרוא לו. אישה שהולכת בפריצות ליד בחורי ישראל. מה זה ליד בחורי ישראל? כאילו ברחוב יש אכברים. מה יש ברחוב? כולם מסתובבים. למה את אכזרית? עזבי תורה, עזבי מצוות, עזבי עולם הבא, למה את מתגרה? למה? אם הוא יזרוק למילה, אם הוא יזרוק למילה, היא תתעצבן, נכון? למה את מתעצבנת? הרי זה מה שאת מבקשת. מי שמתלבש ככה, זו בקשתו. אני מאוד מצטער. מי שמתלבש בצורה מסוימת ומסמל משהו מסוים, זו בקשתו. אני מאוד מצטער. תסתכלו איך שהרחוב שלנו נראה מפחיד. יש בתים, אני לא אגלה לכם מישהו, לא משנה, יש בתים שאני יודע מקרוב. סיפר לי מישהו שהוא מאוד קרוב אליי, שאחותו מרמנן, אחותו, שהילדה שלה לפני שהיא יוצאת לבית ספר בבוקר, האמא אומרת לילדה בת 15, לא שכח לקחת גלולות בתיק. אתם מבינים איפה המוח?
אתם יודעים איזה עולם מגעיל אנחנו נמצאים? מתי שאדם מתערבב בעריות, המוח שלו נהיה דפוק. הבן אדם הזה נהיה בן אדם מכוער. הבן אדם הזה נהיה אדם כעסן, אדם עצבני, אדם ללא מנוחה. מסכנים הבחורים שמסתובבים ברחובות היום, מה הם רואים בעיניים שלהם? מה ההורים מביאים להם הביתה עם הסרטים שלהם? מה האינטרנטים האלה מביאים? איזה סיטונים ההורים מביאים? הם אינם מבינים שהם שוחטים את הילדים שלהם, הם אכזריים. זה אכזריות שאין כדוגמתה. וכשהילד נופל באיזה משהו גדול ומביאים להורים לקרוא להם למשטרה, האבא מתפלל איך הבן שלו הגיע למדרגה כזו פחותה. אבא לא מבין שהבן הזה כבר 100 שנה במדרגה הפחותה, רק עד שהוא הגיע לעשות את מה שהוא עשה, לקח לו זמן לתכנן את זה. כי האבא הביא אותו לזה, כי האמא הביאה אותו או אותה לזה. כי ככה גידלנו אותה. מה יעשה הנער ולא יחטא? מה יעשה? אל תחטאו בילד, אל תחטאו בילד. איך אלה אל אבי והנער איננו איתי? ורבותיי, לזכור בפרשה של שבוע הזו, ובזה אני מסיים. יוסף מתוודע על האחים שלו. יוסף מוכיח את האחים שלו. מה הוא אומר להם? איך הוא הוכיח אותם? אמר רבא הכהן ברדלה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו, אוי לנו, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. ומה יוסף שקטנם של שבטים היה? קטנם של שבטים היה, אחים שלו הגדולים לא עומדים בתוכחה שלו. אנו שיבוא הקדוש ברוך הוא ויוכיח אותנו כל אחד ואחד לפי מעשיו, על אחד כמה וכמה. מה יוסף הוכיח את האחים שלו? תגיד לי, הוא לא אמר כלום. אני יוסף, עוד אבי חי. מה הוא אמר להם? תתביישו לכם, אתם דתיים, אתם צריך לגזור לכם את הזקן, צריך לגזור לכם. הוא אמר להם? לא אמר להם. חס וחלילה. בקדושה ובטהרה, בענווה יתרה. בכה עליהם, חיבק אותם. מה קרה? איזה תוכחה? מה הוא הוכיח אותם? לא יכלו אחיו לעמוד בתוכחתו כי נבהלו מפניו. מה הוא הוכיח? רבותיי, תדעו לכם, התוכחה הכי גדולה בעולם זה אני יוסף. וואי, זה יוסף. החלומות התקיימו. טעינו, אכלנו אותה, שמנו, בגדנו, גזלנו. אבותי, הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא, לא צריך להגיד לאדם כלום. הוא לא יגיד לך למה אכלת חזיר, למה חיללת שבת, למה הנחת תפילין, למה חיללת זרעך על הארץ, למה הלכת עם גויות, למה עשית עבירות, למה הלכת לחוף ים מעורב, בר מינן ערוב, דבר שכין ברד, הרבה חושך מחת בחורות. זה לא ישאל אותך. אתה יודע מה הוא ישאל אותך? שאלה אחת, ואם ממנה אתה כבר תבין הכל. אתה יודע מה הוא יגיד לך? אני השם! ימלא! הדתיים צדקו, יש בורא לעולם, יש משפט. וואו! אם אני השם, אז איפה השבת? איפה התפילין? איפה זה? איפה זה ואיפה זה? ואתה אכלת אותה. רבותיי, להיות מוכנים ליום פקודה. לדעת שבסוף משלמים. רבותיי, תכניס לראש שלך טוב טוב. כמה זה עולה לי? אין חינם. אין חינם, אין חינם, כי חינם אזורה הרשת בעיני כל בעלי כנף, אומר שלמה המלך. בעלי כנף העופות רואים רשת, יש שם האוכל לאכול, הם אומרים, וואלה, בחינם, זה בחינם. הם אוכלים, הרשת יורדת עליהם, הם את החיים שלהם משלמים בשביל זה. כי נפש בעליו הוא צודה, נראה לך שזה חינם. חביבי, משלמים על זה בגדול. אתם יודעים, אני אמרתי פעם, הולכים לדוג, אתם יודעים, לוקחים בוס, יש חוט, יש מצוף, יש למטה מתחת לזה משקולת, ולמטה יש קרס. שמים תולעת בתוך הקרס, והתולעת זזה, מתפלל 18, ככה. התולעת אומרת להוא, לדג, בוא. מה אומרת התולעת לדג? מי יודע? אם תאכל אותי, זה ששלח אותי יאכל אותך. בוא תאכל גבר, בוא. והדג בא ככה בדאווין, ואללה, אני אקרא אותה. בא אליו אבא שלו, הדג הגדול, הוא קטן צ'יק, אומר לו, יא אבני, יא רוחי, אל תיגע, הלך עליך, אל תיגע, החבר שלי, לקחו אותו למעלה, אין, פיצצו אותו, אומר לו, אבא, איזה עולם יש חוץ מהים הזה, מה אתה משוגע, אתה דתי, פנאטי, אין כלום. אבא זוז, אב! נתן ביס, הוא ראה, המצוף ירד, טק! נתן מכה קטנה, טק! הוא מרים, הוא... אבא! אבא! איזה אבא, אבא למטה, אתה פה. וואי, הוא צדק, כמה יש פה עוד עולם, שמש, אנשים, מה זה הבן אדם, זה ימני? בא אלה, בוא, תופס אותו מפה, מוציא לו את הקרס, בום, נותן לו בתוך המוחו, פותח לו את הביטים, זורק הכל, שם אותו על האש, יש גנום, הם צדקו, אבא, במבה,
למה לא האמנת? עכשיו צולים אותך, חמודי. רבותיי, תולד קטנה, נראית בחינה, תוכל. יא חביבי, מעל המים יושב דייג. היצר הרע עושה ככה, המצוף כל רגע זז לו. אי, הנה הוא ג'אם, אי, פעד לי, מוטל לי אותו, פאק. הנה הוא אצלי, ריבונו של עולם, הבאתי לו רוסיה. הנה הוא. תפשתי אותו עם טיטיאנה, כך. טיטיאנה תטטה אותך ישר לגיהנום, חמודי. חביבי, העולם נראה חינם. תשכח מזה, אין חינם. כמה זה עולה לי? תשאל את עצמך. תסתכל על האותיות הקטנות. אח שלי, זה 200 שקל. 200? תתקדם. כפול 850. תמות, תמשיך שלם. לא לקנות בכל מחיר, אני מזהיר אותך. לא לקנות בכל מחיר. להתחיל להיות האדם חושב. כדאי לעשות או לא כדאי לעשות? לא להיות פריירים, רבותיי, להיות סוחרים טובים. להיות סוחרים טובים זה לחיות טוב בעולם הזה ובעולם הבא. להיות סוחר טמבל זה להפסיד פה ולהפסיד שם. גם את העולם הזה מפסידים, וגם את העולם הבא. יום ראשון הבא, זהו יום קשה מאוד לעם ישראל, חסרה בטבת. וביום ראשון בלילה זה יום עוד יותר קשה לעם ישראל. סילבסטר! שנה חדשה באה על ישראל. אני שומע אנשים יהודים, שנה טובה. שנה טובה, יש לך חום. אכלת תפוח בדבש אתמול בלילה? תאכל תפוח עם אמבה תאכל. פאקו רסק, שנה טובה, ראשון לראשון. תגיד לי, אתה גוי? אתה גוי או יהודי? אתה תוקע בשופר ביום ראשון אולי? בלילה? אולי ראש השנה, מי יודע, אולי. השם יעזור, אולי צריך מחזור, מי יודע. אולי נתפלל, נעשה תשליך גם. צריך להשליך את כולם. תגיד לי, אנחנו משוגעים? יהודי אומר שנה טובה? מה קרה לנו? אני לא מבין את זה. יהודי הולך לחגוג בסילבסטר של גויים? יום ששחטו אותנו לאלפים ולרבבות, אולי את אבא שלך, אבא של סבא שלך הרגו באותו יום. אתה הולך לרקוד עם המטומטמים האלה? אנשים יהודים לא נורמליים בארץ שלנו קונים את שוח, מקשטים את העץ, מקשטים את העץ וחכים שבלילה יבוא להם סנטה קלאוס. ברבאבא יבוא אליך בלילה, יאכל לך את הראש. תגיד לי, אתה משוגע? אתה יהודי, לאן נפלת? לאן הגעת? אתה לא מתבייש? סילבסטר, מה לנו ולקשקושים האלה? חסר לנו חגים? יהודים משתמשים בחודשים הגויים יותר מאשר משתמשים בשמות של החודשים העבריים? תשרי, חשוון, כסלו, לא יודע, אחי, תאמר איתי מרץ, ינואר, יולי, אוגוסט, פוגוס, צ'וקוס. תעזוב, תדבר עברית. מתי נולדת? 11/6/63. מה? מה, אתה אוטו? מתי עושים לך טסט? מה זה הדבר הזה? אנשים מדברים איתי כאילו הוא אוטו. דבר, טוב בשבט, שנת זה וזה, א' באדר. מה, אתה משוגע? רבותיי, מה קרה לנו? מה קרה לנו? בושה. למה עושים בסילבסטר, כולם יודעים? סילבסטר זה חג הגיהנום הגדול. כולם על כולם. כל מין על מינו ושאינו מינו, הכל בסדר. איך יכול לדבר כזה? איך יכול להיות שיהודי יפקיר עצמו עד כדי כך? קצת, תהיה בן אדם. קצת, רבותיי, רגש, ריבונו של עולם, שחטו. אחד אמר לי, כבוד הרב, מישהו אמר לי, מה, אני הולך לחגוג בסילבסטר, אבל אני לא מזדהה איתם, אני סתם רוצה לחגוג. מה? אני רוצה לשאול. סילבסטר מסמל, שהיו רוצחים יהודים על ימין ועל שמאל. מי זה סילבסטר? קומר מסריח שישעקו עצמותיו בקבר 700 מיליון פעם כל יום, שעשה צרות היהודים מכאן ועד בר שבע. רבותיי, היו שורפים יהודים על קרבם ועל קרעם, עם הילדים, עם הבית, שורפים את כולם. מישהו יודע מה היה קורה במסעי הצלב? מה הם עשו לנו הרשעים האלה? אתה אומר, אני הולך לחגוג, אני לא מזדה, אני רק חוגג. אני שואל, תאר לעצמך שמחר ימציאו חג, ביום השואה חוגגים. אבל אני לא חוגג, אני לא חוגג איתם בשואה, אני חוגג אינדיבידואלית, בלעדית. מתקבל או לא מתקבל? בושה. רבותיי, שוחטים אותנו ואנחנו חוגגים על מה? כלל האחרון שאני רוצה לומר היום זה, רבותיי, לשים לב לעצמנו, זה הדבר הכי חשוב בעולם. בואו ננסה לחשוב על עצמנו כמה אנחנו שווים, כמה אני שווה בתור יהודי, כמה הנשמה שלי ענקית וכמה הגוף הזה קטן, כמה אני יכול להשליט את אור הנשמה על הגוף הזה האחור, וכמה בר מינן אני יכול להחשיך את אור הנשמה עם הגוף האחור הזה. רבותיי, נשמתנו גדולה וענקית עד מאוד. ואני אמרתי,
הנשמה ביחס לגוף שלנו, אחד אומר, מי אני? מה אני? רבותיי, זה בלבול מוח, אתה ענק. אנחנו מסתכלים, מה זה מי אני? מי אני? אתה עומד במראה, אתה מסתכל מי אני, אתה מסתכל על הגוף. רבותיי, תדעו לכם, הגוף והנשמה זה בכלל לא תואם. גוף והנשמה זה כמו שלקחו עכשיו מנוע של חללית והלבישו אותו לאוטו צעצוע של ילד. איך זה מסתדר? אתה אומר, זה אוטו צעצוע, תסתכל איזה מנוע. רבותיי, הגוף הזה זה אוטו צעצוע. אם היינו יודעים מה גודל נשמתנו, כמה היא פועלת למעלה, כמה היא בונה וחס ושלום בעבירות, כמה היא הורסת, היינו יודעים להיזהר. הבעיה שלנו, שאנחנו מזלזלים בערך עצמנו, נשאבים לכל מיני שטויות של גויים, כל מיני שטויות של רחוב, כל מיני שטויות שמציעה המודה של היום ושל מחר. רבותיי, אנחנו לא כאלה זולים שנמכור את נשמתנו בחצי שקל. חבל, חבל, חבל. כמה זה עולה לי? תשאל את עצמך כל הזמן. ותדע לך, אם תשאל את עצמך על כל מעשה שאתה עושה, כמה זה עולה לי? הפעולה הקטנה הזאת שעכשיו אני נהנה לרגע, אני מבטיח לך שאתה תחשוב פעמיים, אתה תראה אחרת. היום טיפול קצת, מחר פחות, מחרתיים פחות, עד שבסוף אתה תעמוד על הרגליים. גם את, בת ישראל, שים מלב למעשייך, בסוף משלמים ביוקר מאוד גדול על כל שטות שעושים כאן. ידיים, נגיעות, פה, שם, ליבוש לא הולם, צחוק עם בחורים. רבותיי, כל זה משחק, משחק באש. משחק באש, ומשלמים על זה מאוד יקר. בעולם הזה, בעולם הבא. אני רוצה שכולנו ביחד, נקבל על עצמנו, קבלה אמיתית, להתחזק, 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 בפרט בנושאים של קדושה וטהרה יהודית. בעזרת השם יתברך, אם כך נעשה רבותיי, בורא העולם ישמור אותנו ויציל אותנו מכל הפורעניות שבעולם. איך כתוב שם בדור המבול, בר מנן, השם יצילנו. כתוב שם, השם ירחם, כי ישחית כל בשר את דרכו על הארץ. רבותיי, הקדוש ברוך הוא שונא זימה, ואת זה בלעם ידע, ואת זה בלק ידע. בלעם ראשי תיבות, בנות לכו עמיני, בלק בנות לכו קצר. אלה שתי אלה, בילי ובלק, שתי הכלבים האלה, עשו לנו צרות צרורות עד היום הזה. עד היום אנחנו סובלים שמביאים לנו מסוף העולם את הגזרה שלהם להביא לפה את כל הלכלוך של העולם. ואנחנו נופלים בשטויות האלה. צריך לפתוח את העיניים, להתחזק, ועולם יעזור לשמור אותנו מכל צרה וצוקה, כל נגע ומחלה. כן, יזכנו האלה, עובדו בלבב שלנו ונפש חפצה, אמן, כן, יהי רצון. רבותיי, אני רוצה עוד פעם להזכיר, לעשות מאמץ עם הדיסקים, לעשות מאמץ. אנחנו מתאמצים הרבה עם הדיסקים האלה, ויש תוצאות טובות, מצוינות, לא נוכחר. ואנחנו צריכים שכל אחד יעשה מאמץ, רבותיי. יש את הדיסקים החדשים שיצאו, ושעדיין לא לקח, דיסקים של כיבוד הורים, והדיסקים של נפלאות הבריאה. רבותיי, חשוב מאוד שכל אחד יעשה מאמץ לחזק. תזכו וימצאו. שיעוריו של הרב רפאל זר מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שי עגנון 13, בבית הכנסת אל גריבה, בשעה 8:30 בערב. בימי שני בראש העין, ברחוב הנביאים 12, בבית הכנסת נחלת ישורון, בשעה 8:30 בערב. בימי שלישי ביהוד, ברחוב סעדיה חתוכה 70, בישיבת עץ חיים, בשעה 9 בערב. ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3, בבית הכנסת מגן דוד משכן שמיה, בשעה 9 בערב. תוכתנו באינטרנט www.rabenu.biz, באתר דרשות לצפייה, דיסקים לשמיעה, הלכות, מאמרים, סיפורים ועוד. להזמנת הרצאות ודיסקים או להקדשת דיסקים לעילוי נשמת, לרפואה או להצלחה, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. הדרך הכי טובה בשבילך, בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת אור דוד, סניף אור יהודה, ללמוד ולהתקדם ביחד עם הרב רפאל זר. פרטים והרשמה ניתן לפנות לכבוד הרב בטלפון 050-875-4477.
הזמן אני רוצה לשמוע אותך, מחכה לדרשה לראות אותך, מנסה אני כל כך להתקרב, כל מילה ממך זה מקרב. אתה רבנו מחזק אותנו, וככה אנחנו מתגברים. אתה רבנו אוהב אותנו, לשם מתקרבים. רבנו רפאל, בך נתפאר, אתה זה שמציל אותי מכל הניסיונות והאבונות, אתה זה שמחזק אותי. רבנו רפאל, בך נתפאר, אתה זה שמציל אותי מכל הניסיונות והאבונות, אתה זה שמחזק אותי. אני כל יום להתגבר, היצר הרע אותנו מקרר. רוצה אני לכם לומר שאני לא מתייאש, בזכות רבנו רפאל זר שאותנו כובש. רבנו רפאל, בך נתפאר, אתה זה שמציל אותי מכל הניסיונות והאבונות, אתה זה שמחזק אותי. רבנו רפאל, בך נתפאר, אתה זה שמציל אותי מכל הניסיונות והאבונות, אתה זה שמחזק אותי. רבנו רפאל, אתה זה שמחזק אותי.